שלום בני, בנו תלמידים, תלמידות, מתמטיקה, איך פותרים משוואות עם שברים? בעיה 2023. הנה, יש משוואה. צריך למצוא את ה-X. אוקיי. דווקא אתם יודעים מה? אם אני מסתכל טוב, אני יכול להגיד שבעצם x שווה ל-0. הנה, אני פתחתי. בואו נעשה במקום x 0. יוצא 4 חלקי 4 פלוס 5 חלקי 5 מקבלים 2. אבל זה צריך להכיח. מאיפה אני יודע? קודם כל, תחום ההצבה x יכול להיות כל מספר. בסדר. נו, כרגיל, ממה צריך להתחיל לפתור את התרגיל. שימו לב, מה אני מציע לעשות? 4, x בריבוע פלוס 4, פלוס 5, x בריבוע פלוס 5, מעביר 2 לפה, כדי שפה היה 0. ועכשיו פשוט אנחנו מחברים. מכנה משותף, x בריבוע פלוס 4, x בריבוע פלוס 5, מה קורה פה? 4. פה הולך מה? x בריבוע פלוס 5. פלוס 5. x בריבוע פלוס 4. מינוס 2. ופה אני אעשה עכשיו סוגריים מרובעים. ופה יוצא x בריבוע פלוס 4. כפול x בריבוע. פלוס 5. והכל זה שווה ל-0. עכשיו אנחנו מתחילים לעשות פעולה. פתיחת סגריים. ברגע הזה אתם יכולים לעצור סרטון. כן, ולעשות בקי פתיחת סגריים, כי אתם יודעים איך לעשות את זה. גם אני אעשה את זה. אוקיי. אני אעשה 4x בשנייה פלוס 20 פלוס 5x בשנייה פלוס 20 מינוס 2 פתיחת סגריים x ברביעית פלוס 5x בשנייה פלוס 4x בשנייה פלוס 20 הכל חלקי x בריבוע פלוס 4, x בריבוע פלוס 5. אפשר לא לעשות את זה, אבל אני אעשה את זה. ועוד פעם אני מתחיל לעשות. אני טיפה מצמצם, נכון? 4x פלוס 5x בריבוע יוצא 9x בריבוע פלוס 40. זה אני עשיתי פחות 2. x בריבוע מינוס 10x בריבוע מינוס 8x בריבוע ומינוס 40. ואתם יודעים מה? אם עכשיו אני מכפיל צד שמאל של משוואה וצד ימין של משוואה ל-x בריבוע פלוס 4, x בריבוע פלוס 5, נכון? אני יכול להשוות את זה ל-0. זה מה שאני קיבלתי. אוקיי, מה יוצא מזה? קודם כל 40 אפשר לצמצם. מתחילים מינוס 2 x בחזקת 4. אוקיי, 9x מינוס 10x מינוס x בריבוע מינוס 8x בריבוע מינוס 9 x בריבוע, זהו, הכל שווה ל-0. זאת אומרת, אם עכשיו אני מכפיל הכל במינוס 1, אני מקבל 2x בריבוע פלוס 9x בריבוע. הנה, אתם רואים, אני אומר בריבוע וכותב בחזקת 2. הנה, בריבוע פלוס 9x בשנייה שווה ל-0. נכון? בוודאי. אז מה אנחנו עושים? x בריבוע החוצה.
נכון? מה נשאר? 2x בשנייה פלוס 9 שווה ל-0. מה המסקנה מכאן? מסקנה מכאן היא מאוד פשוטה. בסדר? שפתרון אחד ויחיד פה, ש-x שווה ל-0, כי 2x בריבוע לא יכול להיות שווה למינוס 9. אין פתרון פה. אז x שווה ל-0, בדיוק כמו שאני אמרתי בהתחלה. איזה יופי, איזה יופי. אז מה השלבים? מעבירים הכל בצד שמאל, משווים ל-0, ופשוט עושים לאט לאט, כן? חיבור שברים. זה הכל. ממש לא מסובך, נכון? לא מסובך בגלל שאתם לומדים מתמטיקה. ופיזיקה גם כאן בערוץ הכי טוב בעולם, ערוץ אלי גור. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אז אני אבקש להירשם. וכמובן, לא שכחים לתת לייק. תודה רבה, כל טוב. להתראות.